שלום לכולם, קוראים לי איהאב אבו רביעה ואני מורה בבית ספר תיכון עהד בחורה. אני גם דוקטורנט במחלקה ללשון העברית באוניברסיטת בן גוריון בנגב, והיום נלמד שיעור עברית על הנושאים הבאים. אז נלמד בהבנת הנקרא פהם אל-מקרו, טקסט עיוני, טקסט שמוסר לנו מידע, מעלומת, אוצר מילים. נלמד מילים חדשות, ת'רווה לגוויה, שאלות הבנה, אסאלת פהם, ובחלק של הלשון, אל-קוואעד, נלמד על ראשי תיבות, מה זה ראשי תיבות, איך כותבים אותם, נלמד על ההבחנה בין שם ותואר לבין צירוף סמיכות, אסם, שפה, לעומת אל-מודאף ואל-מודאף אליה, ונסכם את השיעור. כמובן, בכל החלקים יהיו לנו גם שאלות הבנה. אוקיי, אז נתחיל עם הטקסט שנקרא יער יתיר. אז יער זה מקום שיש בו הרבה עצים, רב. אז היער הזה הוא נמצא בדרום, ועכשיו נקרא מידע עליו. אמרנו זה טקסט עיוני. טקסט עיוני מוסר לנו מידע. אוקיי, אז האום, האומות המאוחדות. אום זה קיצור לאומות מאוחדות. בערבית אל-אומם אל-מותחדה. אל-אומם אל-מותחדה. אז כפי שאתם רואים, במקום לכתוב כל פעם אומות מאוחדות, אנחנו יכולים לכתוב את אום, ולפני האות האחרונה יש לנו מרכאות. אז האום, האומות המאוחדות, הכריזה, אעלנת, על תאריך 21 במרץ, תאריך 21 במרץ, מרץ זה החודש השלישי, כיום היערות העולמי. אז ב-21 במרץ זה יום היערות העולמי. יום אל-גבאת אל-עלמי. היום הזה מוקדש לעידוד נטיעת עצים. אז ביום הזה מוקדש, יעני מוקרס, לעידוד תשג'יע. תשג'יע, נטיעה. غرس نتعا كلمار شتلا غرس غرس عتسيم وشميرا على يعروت شبع علام نحن شمرين بنحافظ على يعروت شياش لانو بتاريخ هذا 21 بمارس هعتسيم ترميم لإخوت هسبيبا ترميم يساهمو في إخوت هسبيبا قام بتوي خشوف חוט הסביבה זה ג'אודת אלביאה. ג'אודת אלביאה. ואז כאן נתנו לנו שתי נקודות. כאן יש לנו פירוט. איך הם שומרים על איכות הסביבה? איך הם תורמים לאיכות הסביבה? אחרי שתי נקודות. אז הם מפחיתים את דרגות החום. אז הם מורידים, מפחית. יוקלל אל דרגות החום, דרגת אל-חררה הגבוהות, אל-עליה, בעונת הקיץ. אז בקיץ אנחנו יודעים שהטמפרטורות מגיעות לדרגה ממש גבוהה. אז העצים האלה גורמות להפחתת רמת החום, מנקים את האוויר, יונדף, מונדף את האוויר להווה, גם מפחיתים את הרעש בסביבה. אם יש לידינו הרבה יער, אז אנחנו לא שומעים בקלות את הרעש, דג'ה, אל-אסוואת שבסביבה, ומאפשרים לתושבים להנות מנופים יפים. ומאפשרת תסמח לתושבים אל-מואטנין להנות מנופים יפים. להנות יסתמתע, נוף זה מנזר. אז בטבע יש לנו הרבה נופים יפים. מנאדר טביעיה ג'מילה. נסתכל על הפסקה השלישית,
بسكا كان بسكا شليشيت بإسرائيل نتعو هربي عروت كمو أزومريم لأنه كان نتعو أربي غرسو هربي عروت كمو كمو هي ميلات كشور وميلات كشور زي أدوات الربط هم ميلين שמקשרות בין המשפטים או בין חלקים של המשפטים ולפעמים בין פסקות, פקרת. אז מציינים כאן כמו מתל, מתל מאדה נותנים לנו כאן הדגמה, מתל. הם נטעו הרבה יערות וכאן מתחילים למנות את השמות של היערות. יער יתיר, יער יערות הכרמל, יער לוי, יער ירושלים, יער להב ויער השלום. אלה יערות שנטעו בארץ. יער יתיר הוא היער הגדול במדינה. אז מבין כל היערות שאמרנו, יער יתיר הוא הגדול ביותר. יער יתיר הוא הכי גדול. الأكبر بيفشار لاجيد وعليف لاجيد أجدول بيوتير أوكي هو أيعر أجدول بيوتير بمدينة مدينة زي جام مصاق خشوف مدينة زي دولة لو لتعوت بملا مدينة مدينة دولة وبعربيت ما شان احنا أمرين مدينة בעברית הוא מה? עיר. בסדר? אז אל תתבלבלו. בערבית מדינה זה עיר ומדינה זה דולה. אוקיי. הוא, אז מה זה הוא? מתחילים את המשפט בהוא. הוא זה מאזכר. מאזכר. מה זה מאזכר? מילה חוזרת על מה ש... אמרו לנו קודם בטקסט. אז הוא, הכוונה כאן, אם תסתכלו בשורה לפני, יער יתיר הוא היער הגדול במדינה. הוא, כלומר, יער יתיר, במקום לחזור כל פעם על מילה מסוימת, במקרה הזה יער יתיר, אנחנו משתמשים במה שנקרא מאזכר. בסדר? אז יער יתיר נמצא בדרום הארץ. בדרום. דרום, דרום זה ג'נוב. בהזדמנות הזה נמנה את הדרום ויש לנו לעומתו צפון, שמאל, יש לנו מזרח, שרק, ויש לנו מערב. غرب. אז בדרום הארץ זה ג'נוב, ג'נוב البلاد. ליד העיר ערד. ביער נטועים, נטוע מהרוס, ביער נטועים כ-4 מיליון עצים, 4 מיליון. רובם עצי אורן, אורן זה סנאובר. בסדר? עצי אורן ועצי ברוש זה סרו. ביער נטועים גם עצי בוסטן, עצים שאנחנו יכולים לאכול את הפירות שלהם, כמו תאנה, תין, זיתים, זיתים וגפן, ענב. אז אלה העצים שנמצאים ביער יתיר. הרוב זה עצי אורן ועצי ברוש וגם חלק קטן של תאנים, זיתים וגפן. יופי, אז הטקסט הזה מסר לנו מידע על היער הגדול ביותר במדינה ועל סוגי העצים שהוא כולל וקישרו את זה עם יום היערות העולמי שקבעו באומות המאוחדות. יופי.
نعبر لشيلوت هافانا. אז אנו במחבר שלכם על השאלות. באיזה תאריך חל יום היערות העולמי? איזה יום קבעו האומות המאוחדות ליום של היערות העולמי? את זה אמרנו כבר בתחילת השיעור. אתם זוכרים? זה ב-21 למרץ. 21 למרץ, זה יום היערות העולמי. מדוע צריך יום היערות העולמי? למה נחתג יום אל-גבאת אל-עלמי? אז נחזור לטקסט. אז אנחנו צריכים את היום הזה, למה? כי העצים, כתוב לנו בפסקה 2, העצים תורמים לאיכות הסביבה. בלי העצים, הסביבה נפגעת, איכות הסביבה נפגעת. אז העצים האלה עוזרים, ביום הזה עוזרים לנו, מסייעים לאנשים לנטוע עצים ושומרים על היערות בעולם. בסדר? אז נעיין שוב בשאלה. אז מדוע צריך יום היערות העולמי? אנחנו צריכים אותו כדי לנטוע עצים וכדי לשמור על היערות בעולם שהם תורמים לאיכות הסביבה. אוקיי, שאלה ג', מהי תרומת היערות לאיכות הסביבה? אי, כיף תוסהם אל-גבת לג'ודת אל-ביה? אז את זה כבר פתרנו, רק נציין אותו שוב. בפסקה השנייה ציינו לנו את הסיבות. הסיבות מתחילות, הם יערות הגשם, מפחיתים את דרגות החום, מורידות את החום בעונת הקיץ. שתיים, מנקים את האוויר בנזף אל-הווא. שלוש, מספר שלוש, מפחיתים את הרעש שבסביבה, בקללו אל-אזעאג' פאודה מסביב. והסיבה הרביעית, מאפשרים לתושבים ליהנות מנופים יפים. תסמח לסוכן אם מסתמתעו במנאדר ג'מיל, מנאדר טביעי ג'מיל. בסדר? אז אלה ארבע התשובות לאיך תורמים היערות לאיכות הסביבה. דלת, כתבו שמות של יערות בארץ ישראל, כתבו את השמות של היערות. אז נסתכל על הקטע, ואתם יכולים לראות שבפסקה הראשונה, האחרונה, מציינים את השמות. יש לנו יער יתיר, יערות הכרמל, כרמל, יער לוי, יער ירושלים, יער להב, ויער השלום. אלה היערות שציינו בטקסט. שאלה, היי, איפה נמצא היער הגדול ביותר בישראל? אמרנו, יש לנו כאן מילת שאלה של מקום. באיזה מקום הוא נמצא? אז אמרנו, נסתכל בפסקה האחרונה, בשורה שלישית מהסוף, כתוב לנו, הוא נמצא בדרום הארץ. הוא נמצא בדרום הארץ, في الجنوب, ג'נוב אל-בלאד. אוקיי, אילו עצים נטועים ביער הזה? אי אשג'אר מגרוסה פי האדי אל-גאבה? אז כפי שאמרנו, גם התשובה בפסקה האחרונה נמצאת. אמרנו, יש לנו עצי אורן, עצי ברוש, וגם ציינו לנו עצי בוסטן, עצי בוסטן, כמו תאנה וזיתים וגפן, תין, זיתון, ענב. אוקיי, כתבו שמות חמישה סוגים של עצי בר וחמישה שמות עצי פרי. אני אשאיר לכם לעשות את זה בזמנכם החופשי.
אם אתם זוכרים, התחלנו את הטקסט במילה אומות מאוחדות. ואמרנו, זה קיצור של כמה מילים. מקצרים כמה מילים במילה אחת. אז זה נקרא ראשי תיבות, اختصار. משתמשים בראשי תיבות, צריך שיהיה כתוב כאן ראשי באלף. מופיע אצלכם בלי אלף, זה לא נכון. אז צריך שיהיה ראשי תיבות עם אלף, اختصارات. אז משתמשים בראשי תיבות לכתיב מקוצר, שבו נכתב שם או תפקיד, اسم או מהנה, וזיפה, באמצעות האות הראשונה של כל מילה. לוקחים את האות, الحرف الأول של כל מילה ושמים ביחד. ובין האותיות יש גרשיים, שמים את הגרשיים לפני האות האחרונה. דוגמה, המילה מתנס, המילה מתנס היא קיצור של מרכז, מרכז, האות ראשונה. האות השנייה, תרבות, תרבות. האות השלישית, נוער. והאות הרביעית, וספורט. אז במקום לכתוב כל פעם מרכז תרבות נוער וספורט, אנחנו מקצרים את האותיות הראשונות של המילים, וכדי שאנשים שידעו שזאת לא מילה, אלא ראשי תיבות اختصار, אנחנו שמים כאן את הגרשיים. בסדר? וכמובן לפני האות האחרונה. אז נפתור את התרגיל הזה ביחד. יש לנו המילה מנכ"ל. המילה מנכ"ל היא קיצור של מם, תחשבו, מנהל. מנהל, מודיר. המם הנון, קיצור של מנהל. והחף והלמד, קיצור של כללי. בסדר? מנהל כללי, מודיר עם. זה המנהל של המנהלים. תף זין, זה קיצור של, משתמשים בזה הרבה, זה תף תעודה וזין זהות. תעודת זהות, רגם חווי, רגם להווי. חק, חק, זה קיצור של חבר כנסת. עודו ברלמן, חבר כנסת, עודו ברלמן. והקיצור הבא, קוף מם, ועדיף לכתוב את זה עם מם סופית, למרות שמקובל יותר לכתוב את זה במם. אז זה קיצור של קילומטר, קילומטר, והקיצור הזה הוא אחר הצהריים. אחר הצהריים זה בעד ظهر. אחרי צהריים, בעד ظهر. יופי, נתקדם. נתרגל את זה עוד קצת כדי שתפנימו את זה יותר. אז יש לנו קקל. קקל זה קרן קיימת לישראל. יש לנו גם א' י' זה קיצור של ארץ ישראל. בית, זה משתמשים בו הרבה בבית הספר, בית
יוד, גרשיים וסין, זה קיצור של בית ספר, בית ספר. הקיצור הבא הוא קיצור של קופת חולים. מה זה קופת חולים? עייד. ואום, כבר אמרנו, אום, זוכרים? אומות מאוחדות. וזל, הכוונה כאן לזיכרונו לברכה. בערבית אנחנו אומרים אללה ירחמה. ומעץ, מעץ זה קיצור של מחלקת עבודה ציבורית. قسم الأشغال العامة الجماهيرية يوفي أز تدمينو كان بمكم لاجيت كل بعم محلكة عبودات سيبوريت نحن كتبين راكتها كتصور وميشو كوريا يدعى شزي كتصور لشلوش مليمة إلا يوفي أز أخشاب ندبر على الشام وتوار نعسيت زي بمشولاف נדבר על שם ותואר וצירוף סמיכות בו בזמן. אוקיי. יש לנו שם ותואר ויש לנו צירוף סמיכות. בסדר? שם ותואר זה כמו ילד חכם, כמוכם שיושב עכשיו ומקשיב לשיעורים. אז זה שם אסם, תואר זה סיפה, אז ילד חכם. וכאן יש לנו את כמה דברים נעשה. דבר ראשון, איך מוסיפים הידוע? הידוע. אל תעריף. איך מיידעים אותו? אז שם ותואר, אנחנו צריכים לידע את שניהם. אז אומרים, הילד, נכתוב את זה ביחד כדי שלא תתבלבלו ותגידו שזה שתי מילים, הילד, החכם. הילד, החכם. אז הוספנו היי גם לשם, לאסם, והוספנו היי גם לתואר, לשפה. בסדר? איך עושים ריבוי? ריבוי? ג'מע. אז לשם ותואר, כפי שאנחנו עושים ידוע של שתי המילים, אנחנו גם עושים ריבוי של שתי המילים. אז הריבוי של ילד, וילדים. הריבוי של חכם הוא חכמים. אז אומרים ילדים חכמים. ונעשה את זה ביחד. ג'מע ואל תעריף. תעריף וג'מע. אז היי, הידוע פלוס ריבוי. וזה יוצא הילדים החכמים. יופי. אז שם ותואר, אסם וסיפה, אנחנו עושים ידוע של שתי המילים, אנחנו עושים ריבוי של שתי המילים, ואנחנו יכולים לעשות את זה ביחד, גם ידוע וגם ריבוי. אז בטבלה הזו נשלים את מה שיש לנו. יש לנו יחיד ורבים. אז זה. יחיד ורבים. אז עוגה טעימה, קעקע לדידה, ובריבוי עוגות טעימות. אורח ضيف. אז מה הריבוי של אורח? אורחים. והוסיפו שם תואר, אז מוסיף גם שם תואר
נגיד אורחים נחמדים. זוואר לטיפון. אז הוספנו יוד מם לשם וגם יוד מם לתואר. חבר, הריבוי שלו חברים. וניתן תואר לחבר, חברים נאמנים. חברים נאמנים, אסדקה אמינון. חידה, לוגז. חידה, הריבוי של חידה זה חידות. לוגז, אלגז. אז חידות קשות. אלגז סעב. שיר, שיר אוגניה, אסידה. אז שיר, הריבוי שלו זה שירים. ונגיד שירים חדשים. יש לנו המילה גלידה. והריבוי שלה זה גלידות. וניקח שם תואר סיפה, טעימות. בסדר? אז זה לגבי השם ותואר. אנחנו עושים את הריבוי של השם, ואם אני מוסיף לו תואר סיפה, אני גם עושה את הריבוי של התואר. אם אני בוחר לא לעשות ריבוי, אז אני או מוסיף את הידוע, או שאני בוחר בלי ידוע ובלי ריבוי. זה המצב ההתחלתי. יופי, נתקדם הלאה. נבחר עכשיו את נפתור את השאלה הזו שיש בה גם שם ותואר. אז פרחים יפות או יפים צומחים בהרי הגלבוע. אז פרח, פרח יפה, אז פרחים יפים. אזהר ג'מילה. במשך שנים רבות או רבים, משך פרח האירוס את ליבם של המטיילים. פרח האירוס זה סוסן, זהרת סוסן. אז במשך שנים רבות, שנים רבות, תזכרו, שנים זה מילה בנקבה, שנה היא מילה בנקבה. על כן אנחנו לא אומרים שנים רבים, אלא אומרים שנים רבות. שנה מילה בנקבה. רק הריבוי שלה יוצא דופן. הוא על דרך הזכר. כמו ילד ילדים, אבל ילד זכר. שנה נקבה, אבל מקבלת את הידוע של זכר. יוד מם. מטיילים, עושים טיול. רבות או רבים מבקרים בשמורת האירוסים בגלבוע. אז מטיילים רבים. מטיילים רבים, שניהם זכר רבים. ורשות הטבע, סלילה שבילים. סלילה, כלומר, בנתה דרכים ארוכים או ארוכות בשמורת האירוסים. אז היא סלילה שביל פריק. אז שבילים ארוכים. שביל פריק, ובעברית, לא כמו בערבית, בערבית שביל, בעברית יש לנו שביל ארוך, לא ארוכה. יופי. זה לגבי השם ותוארו, שם ותואר. עכשיו נדבר על צירוף סמיכות. צירוף סמיכות הוא צירוף שמורכב משם ושם. שם פלוס שם. הוא לא מורכב משם ותואר, אלא משם פלוס שם. ניקח דוגמה, יש לנו בת ויש לנו מלך. אז בת זה שם, אסם, ומלך זה שם.
אז ביחד בת מלך. עכשיו, זה אנחנו יכולים להוסיף ביניהם את המילה של ולהגיד בת של המלך. הבת של המלך. נסתכל כאן במצגת ונגיד את זה אולי בצורה יותר מפורטת. אז הסמיכות אל אדרפה, סמיכות היא צירוף של שני שמות עצם, שם ושם, שיש ביניהם קשר. אנחנו מרגישים שיש קשר בין שתי המילים. הבת היא של המלך, זה הקשר, אל-עלאקה. השם הראשון נקרא נסמך, אז בית ספר. השם הראשון נקרא נסמך, והשם השני נקרא סומך. מודף ומודף אליה. ואם אתם רוצים להיזכר בזה, יש לכם את ראשי התיבות נס. נסמך למילה הראשונה, סמך למילה השנייה, סומך. נסמך וסומך. אז יש שני סוגים של סמיכות. נוען, סמיכות חבורה, כלומר היא מותסילה, וסמיכות פרודה. יש ביניהן מילה שמפרידה ביניהם. אז בסמיכות פרודה מפרידים בין הנסמך לסומך במילת היחס של. אז כאן מפרידים בין שמי שמות העצם במילה של. אז זאת נקראת סמיכות פרודה. זאת בת המלך בלי של. נקראת סמיכות חבורה, מותסילה, בלי מילת יחס ביניהן. אז בסמיכות חבורה משמיטים, מורידים, מוחקים, נמחה את מילת היחס של. ואז נסתכל בדוגמאות האלה, נגיד יש לנו המורה של הספורט הופך למורה הספורט. עכשיו, אולי בהזדמנות זו אני אציין אם זה נקבה המורה של הספורט. אנחנו הופכים את זה לתף, ההי הופכים אותה לתף. אז אומרים מורת הספורט. מורת הספורט. אם יש לנו, נמחק את זה אולי ונעשה את ההשוואה כדי שזה יהיה ברור. אז נסתכל כאן, ניקח צירוף של סמיכות, בית ספר. אז נתחיל, מה דומה ומה שונה הוא לשם ותואר. אז בשם ותואר אנחנו מיידעים את שתי המילים, את השם ואת התואר. בצירוף סמיכות אנחנו מיידעים רק המילה השנייה. אז אומרים בית הספר, רק את המילה השנייה. בריבוי, בריבוי אמרנו בשם ותואר אנחנו עושים ריבוי של שתי המילים. בצירוף סמיכות אנחנו עושים ריבוי רק של הנסמך, של המילה הראשונה. בית, הריבוי שלו בתי ספר. עכשיו, איך הגענו לצורה בתי? אז הריבוי של בית הוא בתים, נכון? בתים. עכשיו, אם אני משתמש בתואר, אז אני יכול להגיד בתים יפים. שם ותואר. בתים יפים. אם אני משתמש בצירוף סמיכות, בתים ואחריה גם שם, שם ושם, אז אנחנו מוחקים את המם ונשארים עם בתי ספר. בסדר? בתי ספר. בנקבה, נגיד שולחנות. שולחנות כיתה,
אז אנחנו לא משנים כלום. בצירוף סמיכות נשאר שולחנות כיתה. שולחנות הכיתה. בסדר? אז נעשה כאן גם את הידוע ואת הריבוי ביחד. אז איך עושים את הידוע והריבוי? אז הריבוי אמרנו של המילה הראשונה, אז אומרים בתי, והידוע של המילה השנייה, אז הספר, אז בתי הספר. אז שוב נזכר, כאן ידוע של שתי המילים בשם ותואר, הריבוי הוא של שתי המילים גם. אבל בצירוף סמיכות ידוע, אנחנו מיידעים רק את המילה השנייה, שזה נקרא הסומך, ובריבוי אנחנו מיידעים, מרבים רק את המילה הראשונה, שזה הנסמך. בסדר? אוקיי, יופי. נהפוך בטבלה הזו את הסמיכות הפרודה לסמיכות חבורה. אמרנו סמיכות פרודה היא סמיכות שיש בה של. אם אני רוצה להפוך אותה לסמיכות חבורה, אני מוריד את של וגם מוריד את הידוע של המילה הראשונה. אז נכתוב את זה פה ונעשה דוגמה. יש לנו היום של הספורט, היום של הספורט, אז זה שם וזה שם, זאת סמיכות פרודה. אנחנו מוחקים את של ויש לנו יום הספורט. אנחנו לא משאירים את הידוע, כי אם אתם זוכרים, אמרנו, בצירוף סמיכות אנחנו עושים ידוע רק של המילה השנייה. אז יום הספורט. הקירות של בית הספר, הקירות של בית הספר, אז בצירוף סמיכות אנחנו מוחקים את ההי, מוחקים את של. אז יש לנו קירות בית הספר. זה לא רק צירוף סמיכות אחד, זה צירוף סמיכות כפול, שרשרת סמיכויות. והכלים של הכתיבה, הכלים של הכתיבה, אז תשימו לב לדוגמה הזו, אז אנחנו מוחקים את ההי ואומרים כלים הכתיבה, ומה עושים אחר כך? מורידים את המם, כלי הכתיבה. בסדר? כי זה ריבוי זכר, אמרנו מוחקים את המם. ומחנכת של הכיתה, המחנכת של הכיתה, של הכיתה, מורידים את ההי, מורידים של, ויש לנו את התשובה הנכונה. מחנכת הכיתה. ידוע של המילה השנייה. המורים של הספורט, המורים של הספורט, אז יש לנו מורים הספורט, ואז מורידים את המם, ויש לנו מורי הספורט. והמחנך של הכיתה, מחנך הכיתה. אוקיי. אוקיי. יש לנו משפט הבא, ריאד ועביר
مريح سبورت ببيت السفر بكشو مه تلميديم لكشات كيروت بيت السفر אז מתחו קו מדוחת מתחת לשמות העצם שברבים שם עצם ברבים אסנע בלג'מע אז יש לנו מורה מורי אז אלה מורים רבים תלמידים זה גם שם עצם ברבים ואת קירות חיטן אז קירות אוקיי נסתכל בטבלה, בשאלה 3, הפכו צורת הסמיכות לרבים. עכשיו נעשה רבים. כאן עשינו סמיכות פרודה לסמיכות חבורה, ועכשיו נעשה את זה בריבוי. אוקיי, קיר בית הספר. קיר בית הספר. אוקיי, אז קיר, הריבוי של קיר הוא קירות. אז עשינו ריבוי של הצירוף הזה, קירות בית הספר, ובגלל שזה שרשרת סמיכויות, כלומר שני צירופי סמיכות, יש לנו צורה נוספת. אז אפשר להגיד גם קירות בתי הספר. שתי התשובות נכונות. מורה הספורט. מורה הספורט. רק נזכיר, מורה בסיגול זה זכר, ומורה בקמץ זה נקבה. אז מורה הספורט זה אחד, איך הופכים את זה לרבים? אז הריבוי של מורה זה מורים, ומוסיפים את הספורט, ואחר כך מוחקים את המם, ונשארנו עם מורי הספורט. אמרנו בריבוי בצירוף סמיכות, מוחקים את המם. משחק איזון, משחק איזון. מה ההבדל בין משחק איזון לקיר בית הספר למורה הספורט? ההבדל כאן שזה שם וכן, צירוף סמיכות. אז יש לנו משחק, הריבוי שלו משחקים ואיזון. אז מה עושים אחר כך? מורידים את המם ויש לנו משחקי איזון. אז כל אלה הם צירופי סמיכות. בסדר? נשתמש בדוגמה האחרונה, נוסיף שם ותואר. משחק מעניין. ואז יש לנו שם ותואר, אז זה שונה מהדוגמאות למעלה. ואיך נעשה לו ריבוי? נעשה של שתי המילים, בגלל שזה שם ותואר, אז משחקים, והריבוי של מעניין ומעניינים. אז משחקים מעניינים. יופי, אז מה שלמדנו היום, למדנו טקסט עיוני על יער יתיר, דיברנו גם על ראשי תיבות, קיצורים של מילים כדי לא לחזור על אותן מילים הרבה, ודיברנו על השם ותואר, דיברנו על צירוף סמיכות, על ההבדלים שלהם בשלוש רמות, ברמת הידוע, ברמת הריבוי וברמה משולבת של ידוע וריבוי, ותרגלנו את הכל. תודה רבה לכם על ההקשבה.